הרי אנחנו באים לקיים את סוד הסדר קבלה קודש ומעה עשור בחודש אדר את המגילה שיסוד הארץ מחוד הבא מתגלת ויוצאת ביום הזה ואשר היא מספר שלושה שמות הוויה, הוויה, הוויה שהם סוד ושם חינדה חמומה, בינה ודעת נצח הוד יסוד הבא מגלה מלכות היום הזה כדי לעשות לחתרוח ליצרנו ולעשות רצון בוראינו ותקן של מצווה זו מקום העליון ועלה לפניך כאילו כיוונו בכל הכוונות הראויות לכוון במצווה זו בין רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שבזכות שעל ידי מצוות קריאת מגילה היום הזה שהוא יום חמישה ליל 15 לחודש אדר תימשך בגילוי הארת מלכות הבא שהוא עתר את היסוד הבא ורחל להחקיר את הבא נתקיים בא כל היום כולו גלו כל האורות האורות להתגלות היום הזה אלוהי רצון ופה בגון בלפניך אדוני צורי וגורי מנועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננה ובנועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו ברשות מוריי ורבותיי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המולך מאוד ומעט כושבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת שלוש למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי פרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן משתה שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז וחבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמוד השש מיטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת והשקות מכלי זהב וכלים מכלים שונים והן מלכות רב כי יד המלך והשתי החדת אין אונס כי כן ניסן המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם השתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למהומן בזיתה חרבונה מכתב אבקת זיתר וחרקס שבעת עשר עיסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך וכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמהן המלכה ושתי לבוא מדבר המלך אשר ביד עשר עיסים ויקצוף המלך מאוד מאוד בחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין
והקרוב אליו, קרשנה שתר אדמת התרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שמעה צרה פרס ומדי רואה פני המלך, היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות, מלכה ושתי על אשר לא עשית את מאמר המלך אשוורוש ביד. השריסים, ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו. אמרתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן. באומרם, המלך אשוורוש אמר, להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה, והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי מזיון וקצף, אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב את פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אשוורוש מלכותה, ייתן המלך לראותה הטובה ממנה, ונשמע פתגם, המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למי גדול ועד קטן, ויתב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים לכל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו, כלשון עמו, אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש. זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך משרתה, ויבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים, מלעד הגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרו כן, והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשביל הבירה איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש, איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, והיא אומן את הדסה, היא אסתר בת דודו כן לה אביים, והנערה יפה תואר וטובת מראה, ומות אביה ואמא לקחה מרדכי לא לבד, והיא וישמע דבר המלך ודתו, וכבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי, ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר הנשים, ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע נערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולתה, כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד, בכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ, היות לה כדעת הנשים שנמסר חודש, כי כן ימלאו ימי מרוכיהן שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים, ובזה הנערה באה אל המלך, באה אל המלך את כל אשר תאמר, הנה תן לך לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך, בערב היא באה ובבוקר היא שמה אל בית הנשים שני אל יד שעש גז סריס המלך שומר הפלגשים, לא תבוא עוד אל המלך
כי אם חפץ בה המלך ונקרא בשם ובגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגי, סריס המלך שומר אנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. תלקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו. ויהב המלך את אסתר מכל האנשים ותשחן וחסד לפניו מכל הבתולות. וישם כתר מלכות בראשה. וימליכיה תחת ושתי, ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ומעבדיו את משתה אסתר. והנחה למדינות עשה ויתן מסעת כיד המלך ומכבש בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך עין אסתר, מגדת מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך קצף מקטן ותרש שנסריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע דבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה. ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על העץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת הגגי וינשאו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמר עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כי אומרם אליו יום ויום לא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו וימלא המן חמה ויבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי יגידו לו את המרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ודעתיהם שונות מכל עם ואת דתי המלך אינם עושים ולמלך אין שובה להניחם אם על המלך טוב יכתב לאבדם ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלך עליה ואין גנזי המלך ויעשר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן בן המדת האגגי צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בוקר טוב בעיניך ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב-13 יום בו ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שערי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, 13 לחודש 12, חודש אדר, ושללם לבוז, פת שגנה כתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל עמים. להיות עתידים ליום הזה, הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והאמן ישבו לשתות.
והעיר שושן נבוכה, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ויקרא מרדכי את בן אדם, ויבשק ויפר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה. ומרא ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין דבו אל שער המלך ולוסק, ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודעתו מגיע, אבן גדול על היהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר, יוצא לרבים, ותבואנה נערות אסתר וסריסיה וגידולה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלם בגדים להלביש את מרדכי ולסיר שקו מעליו, ולא קיבל ותיקה אסתר להתך מסריסיה המלך אשר העמיד לפניה. תצברו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת שפת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידה, מתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה וצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא ייקרא אחד דתו להמית לבד מאשר ראשית לו המלך את שרבית הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחר יש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי, ואל תאכל ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי עצום כן. ובכן, אבוא אל המלך אשר לא חדת לך אשר עבדתי, עבדתי, ויעבור מרדכי, ויעש ככל אשר ציוות עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות התעמוד, מעצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, בבית המלכות נוכח פתח הבית, ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נעשה חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית, ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה מה בקשתך על חצי המלכות וינתן לך. ותאמר אסתר מעל המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו, ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשית אסתר, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך והנתן לך מה בקשתך עד חצי המלכות ותיעש. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי. יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב
וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ונוזע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה, ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח, ויבא את אוהביו, ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר ניסהו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת קים אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי בכל העת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויתב הדבר לפני המן, ויעשה עץ הלילה בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקתן אבטר אשר נסריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה? יקר גדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך, נתלות את מרדכי על העץ אשר הכינו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והנבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והקימו על הסוס בחום העיר, וכאו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס ואלבש את מרדכי, והרכיבהו ברחוב העיר ויקח לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, וישב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל, וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו לכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לא חכמיו וזרש אשתו עם זרע היהודים מרדכי, אשר אכילה אותה לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול, תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר, ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, מה בקשתך תעשה המלכות ותעש? ותען אסתר המלכה ותאמר,
אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב תנתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולבית בידו, לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כן הצר שווה בנזק המלך. ויאמר המלך, אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו נעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה והמן נבעת מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו במשתי היין אל גינת הביתן. והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלת אליו הרעה מת המלך והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתי היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר תורה למלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה ויאמר המלך תלוהו עליו ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי וחמת המלך שכחה ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי גידה אסתר מעולה ויעשר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר עמד המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו יכתב להשיב את הספרים מה חשבת המן בן המתת האגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך כי איך אחה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי ואיך אחה אוכל וראיתי באובדן מולתי ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי הנה בית המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום בטבעת המלך אין להשיב ויקראו סופרי המלך בית ההיא בחודש השלישי הוא חודש סיוון ב-23 בו ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואין החשדר פנים והפחות עשרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם וכלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש האשתרנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל העיר ועיר להיכהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב-13 לחודש 12 וחודש אדר פת שגן הכתב לינת אין דת בכל מדינה ומדינה
גלוי לכל העמים. ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים וחרבי הרשע השתרנים יצאו מבועלים ותחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה היהודים הייתה אוהב ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון מקר בכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ולדתו מגיע שמחה וססון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייעדים כי נפל פחד היהודים עליהם ומשניהם עשר חודש חודש אדר בשלושה עשר יום בו אשר הגיע דבר המלך ולדתו להיעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד מבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות החשדרפנים והפחות ועושי המלאכה אשר למלך ונושאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושמו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ומשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת בורתה ואת הדליה ואת הרידתה ואת פרמשתה ואת הריסאי ואת הרידאי ואת וייזת העשרת בני המן בן המדתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שנחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים והבן 500 איש ואת עשר בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך והנתן לך ובקשתך עוד ותיעש ותאמר אסתר עם על המלך טוב ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת עשר בני המן ניתנו על העץ ויאמר המלך נעשות כן ותנתן דת בשושן ואת עשר בני המן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר והרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שנחו את ידם שאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75 א' ובביזה לא שנחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו ב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 חודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים מכל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים
והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מהגול לשמחה ומעבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות את אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתה הגגי צורק כל היהודים חשב על היהודים לאבדם ופלפורו הגורל לאומה מול אבדם ובואה לפני המלך אמר עם הספר ישו מחשבתו הרע אשר חשב על היהודים עד ראשו ותלו אותו ואת בנהו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם כי הם הוא וקיבלו היהודים עליהם ועזרם ועל כל הנלווים עליהם, עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל מרדכי היהודית כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 מהמדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה כאשר קיימו על נפשם ועל שרם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר ויעשם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים וכל מעשה תוקפו וגבורתו פרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך הלוהם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי הוא פרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודורש שלום לכל זרעו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל אוי ונפשנו והנפרע לנו מצרנו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיע ארור המן ברוך מרדכי ארור המן ברוך מרדכי ארור המן ברוך מרדכי ברוך מרדכי ארורה זרש ארורה זרש וכל הגויות ברוכה אסתר ארורים כל הרשעים ברוכים כל ישראל וגם חרבונה זכור לטוב
ואתה קדוש ואתה קדוש את ישראל בקרא זה אל זה באמר קדוש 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 על מה זה רואה בכל הארץ כבודו מקבלים דין מין דין ואף ישמע שמר זה קשה לנו נוגע צאנו ראש מאחרי כל רעש גדול ברוך כבוד אדוני במקומו תתנו ראש מאחרי אתה עדיין מוכל לבין מותק אינן מה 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 מצחק סבתא שמר זה אותם מצחק סבתא נרבוך ומחפה אמון לשאות בו שמחו כבוד אדם תתקעת לך צדק לעולם, תותך עם מתי ונאו כל חסר אבא רבא של יותר מגנים וברוך אדוני יום יום יעמוס לנו האלה שאתה נושא לנו עצבת אמנה כבשה לנו עצבת אמנה עצבת שהאדם תרבך אדוני הושיע המלך יעננו ביום קורנו ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן התורים ונתן לנו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו ובטח לבין תותו שים בלבנו אהבתו ועירתו לעשות רצונו ולעובדו ולעולה שלנו מנו אנו נגע להריק ואונה לבעל העיר רצון לפניך אדוני אמנו לא אבטן שמו חוקך ומצוותך בעולם הזה ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא למה זה מרחך ולא ידום אדוני לא היה לא מודק אדוני חפש למה צדקו הגלית תורה ואדיר ותלכו בך יודי שמח כולה עזב דורשך אדוני אדוני אדוננו מה אדיר שמך בכל הארץ חזקו בהם בסבבכם כל המאכלים לאדוני התגדל בתקדש מרבה ועל מה דברי כותב על מלך מחותב ועצר פה קנה ויקרב משיחה ראי יכול ומכון מחד יכול בישראל בעגלה בזמן קריב אם הוא אמן יש אמר הבא מברך לעלם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתאומר ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמה דקוצה בריחו אלם כל בחטא שחטא שברתה חמתה דמרם באלמה ומואמן קבל צלותן ואותן המציאתו ואותן דוחו בסך קודם מבון ידי בשמיה ומואמן יש אלם הרבה משמיה חיים וסבא וישועה ונחמה זבא ופועה וגאולה ושכה ופרה ואיבך והצלה לנו כל עמו ישראל ומואמן שלום במומר ובחמה ובשמנו ובכל עמו ישראל ומואמן שיר למעלות ושאין אלה רימן אבו עזרי עזרי עם אדוני שלו וארץ ינתן עמודך ונשמיך איננו ושלו שום ישראל אדוני שומריך, אדוני צילך, אדוני מניך, אדוני ששקה כבך באלה אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם עוד מה עם הרב? סלמן עסקית פרוידס עזר פעם לחדר כושר בוא, שב ברוך אדוני המבורך לעולם ועד רבותיי, מי שעדיין לא נתן זכר למחצית השקל, ידידיה פה אוסף, אנחנו מחלקים את זה מחר לתלמידי חכמים עניים. כמו כן, מי שרוצה לזכות במתנות לאביונים, אנחנו ניתן את זה מחר ביד לכל התלמידי החכמים העניים שצריכים לכך. התזכור למצוות של ידידיה. עלינו לשבח. והמלאכים הקדוש ברוך הוא שאתה שמעת את היום הזה של מל והם מרומים הוא אלוהינו עוד אחרי מלכה כן כבל החלונה אלינו כל בני בשר יקראו בשביל החלונה ותשעה עצתו ותוקו שמתמד כי לכם תחת כותר ותשעה חלונה אלינו יכרעו ויפולו ולכל שלך יקרא את אלו ובלום תום בוכתך נוח עליהם מהעולם ותהי המלכות שלך יהיו לא לדעת לא שבונה מלך על כל הארץ ברוך יהיה אדוני אחד ושמו אחד כבוד שלך יקר אתם כל מלכותיך נוח עליהם שהמלכות שלך היא ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ יהיה אדוני אחד ושמו אחד תזכו לשנים רבות נעימות וטובות ונתבשר בשורות טובות ישועות ונחמות בפסח בבית המקדש כולן בעזרת השם חזקו ואימצו כל המצוות את הנער מרת אמי רבקה בת שמחה אמן וזיוה בת שבע אמן
ומרדכי בן רחל. אמן. מתנות לאביונים, ידידיה, מתנות לאביונים. באת לפה? אמן. תזכו למצוות רבותיי להזדרז. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. בריאות וכל הדברים הטובים. הכל. הכל בכלל. הכל עכשיו, רבותיי, להגיד ברוכה אסתר 24 פעמים, והיא תעמוד להתפנן עלינו. ואחר כך ברוך מרדכי, שומע? 120 פעם. אז 24 פעמים ברוכה אסתר. ברוכה אסתר, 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 ותפלל עלינו בשמיים שהשם יגאל אותנו ויתן לכם כל משאלות לבכם, בבנה, חיי ומזונה, וצאצאים טובים וחיים הכי מאושרים, ויפיל את ממשלת הזדון הזו במהרה, ונזכה לגאולה השלמה שתבוא בנחת ולא בצער. עסקו ואמצו. מחר בשבע. שבע, מחר בשבע. שבע? כן, שחרית, שבע. מה אמרת 120 הרב? מה? 120 ברוך מרדכי. נו, אז עכשיו, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, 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 ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, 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 יתפלל עלינו ועליכם בשמיים, ויפיל כל אויבינו ושונאינו, ויחיה את יצר הרע, ואת כל עין הרע, וכל מיני חיים רעים, ויתן לכם לשאות לבכם, לטובה ולברכה, בכל מכל כל. אמן. אמרתי כאן את כל הברכות שבעולם. כל הברכות. כבוד הרב? ידידיה, איפה ידידיה? תארת הבית, תארת הבית. תארת הבית, תארת הבית. גם רפואה שלמה. תארת הבית? טוב, אני אסכור.